Exacto, güey. ¿Рецени? לא, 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 עזוב, תמשיך. אני מוציא אותו הפעם. אני מוציא, מוציא אותו. אין בעיה. לוקח ימינה? אני רואה, רואה. זה בורי? יש. כן, כן. רגע, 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 אח שלי, רגע. אני רואה אותו, רגע, תמשוך. קרפיון, רביעי, חוזר לחיות. יש. גדול? לא הבנתי. תרים את החכה, ברח? מה זה הרעש של הרולר? רגע. אני רואה אותו, רגע. עוד, עוד. וואו. וואו, קרפיון. חכה. חכה, אתה מושך. יש. עוד, וואי. שתיים, גם קרפיון. וגם מושט. מתקפת קרפיונים היום. יש! השעה 9, קרפיון חמישי. בן פורת יוסף. יש! וואי! לירון! תביא את הרשת! לירון! רוץ, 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 תביא אותו, וואי, וואי. נו, וואי. וואי, ברח נראה לי, לא? כן? אין משקל, לא, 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 לך, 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 יש משקל. נו. תרים לי אותו כבר! אתה מבין? יש! אלוף! אוהב אותך אח שלי. אמרתי לך את זה? בוקר טוב חברים. השעה 10. לא יאומן, קרפיון שישי, יש! וואו, אבל זה בורי! לא, אני מביא אותו, אני מביא אותו. כן. קרפיון! וואו, וואו. בסדר, רגע! ברק! שנייה, שנייה. יש! יש! אלוף!
גלגלת חוט? נתן לי כיף. יש! כמעט איבדתי אותו. עכשיו סופית, מתקפת קרפיונים. יש! לירון, יש משקל? יש! יש! הפעם אני מוציא אותו עם החוט. לא גדול, גם טוב. כן, כן, קרפיון יפה. שיט! יש! השמיני! יש! בוקר טוב! השמיני! יש! איזה תענוג, איזה כיף!